חמישה דברים שלא ידעתם על שמן זית. הישראלי הממוצע צורך 3 ליטרים של שמן זית בשנה, שזה אומר שבישראל צורכים בשנה יותר מ-23,000 טונות של שמן זית. שמן זית הוא מקור נהדר לחומצות שומן חיוניות. שמן זית כתית מעולה, הוא מופק בתהליך של כבישה קרה, תהליך הפקה מזיתים בלבד ללא התערבות כימית ובלי תוספות, לעומת שמן כתית לא מעולה, שמן כתית כמעט טוב מאוד. צריך כ5.5 קילו זיתים כדי להפיק ליטר שמן אחד. שמן זית צריך לשמור בטמפרטורת החדר במקום שלא חשוף לאור, שזה אומר בחושך. ולסיום, קבלו טיפ ממני, בימי החורף אני אוהבת לקחת שמן זית עם סוכר חום ולעשות את הפנים ואת השפתיים, את המרפקים ואת כפות הידיים כדי להקל על היובש. תנסו את זה.